מה אתה עושה? מה אתה עושה? רודפים אחריך יתושים, אתה לא בורח. אתה גם עכשיו אמרת בעצמך שברחת. אבל מה רבי לברוח עוד לא הבנתי? אין שום דבר רבי לברוח. תגיד לי, כשנגיד חם בחוץ, אתה לא בורח למזגן? לא תבין. כשאתה רואה תאונה, דרכים, אתה לא בורח לברוח מהתאונה? מה, אתה כמו גבר עומד מול המסעית ונותן להיכנס בכל שאתה בורח? מה אתה עושה? אז אתה עכשיו מרגיש שאני נכנס בך? לא יודע, אתה מרגיש שאם אני בורח... אתה מרגיש שקורית לך תאונה עכשיו? לא, אני ברחתי. איך אתה יכול להרגיש שקורית לך תאונה? אם אתה כל... אבל לא קרתה תאונה, אני ברחתי. אני גם יכול לברוח. אתה יכול לברוח, אתה יכול לברוח, לך יש מימונות בריחה. אתה יודע לברוח מהבעיות? לברוח מהבעיות? אתה יודע לברוח מהבעיות שלך? בטח. באמת? אין לך בעיות? בחיים אין לך בעיות? אם אני רוצה, אני יכול לברוח. אז למה אתה לא בורח מהבעיות שלך? מה זאת אומרת? ועוד פעם, למה אתה בצורה חד משמעית אומר את זה? אני שואל, אתה בורח מהבעיות שלך? בוא נגיד שאני לא רוצה לברוח מהבעיות שלך. מה? בוא נגיד אני לא רוצה לברוח מהבעיות. למה שבן אני לא רוצה לברוח מהבעיות? כי בוא נגיד שאני לא רוצה לברוח מהבעיות. למה שבן אני לא רוצה לברוח מהבעיות? למה לא? עכשיו רודפים אחריך, לא תברח. מי שרוצה לפתור את הבעיות ולא לברוח מהן. לא חייבים תמיד לברוח מהן. למה לפתור אותן? תישאר בהן. למה אתה בורח מהן? גם אפשר להישאר בהן. אז למה עכשיו בשיחה שלנו אתה בורח רוב השיחה ולא נשאר בתוך הנושא? עדיין לא הסברת לי, אם יש שלושה אנשים שאתה יכול להביא, יש. אם הם מסכימים... אחד מת, שניים חיים. אחד מת, שניים חיים. אני נשאר שניים. אם הם מסכימים או לא, להעיד על זה שהם הגיעו למשהו. הם מסכימים, יש, אפשר להביא לך אותם, היום בערב. נו, אז למה אתה בורח? כי אתה רוצה שגם אני אעיד עליהם. בסדר, גם אתה תעיד עליהם. למה אתה רוצה להעיד עליהם? כי אני מנסה להביא לדעי מה זה ייתן לך, עוד לא הבנתי. אם אני אחשוב שזה עוזר לך, אני מביא לך אותה. יודע מה, סגרנו? בוא נגיד שאני אגיד לך שזה עוזר. ואני אמור לסמוך עליך? בוא נגיד שאתה תסמוך עליה, מה יש לך להפסיד? מה זה כבר יזיק לך? את היושרה הפנימית. את היושרה הפנימית של מי? שלי. אני רוצה לדעת אם אני יכול לסמוך עליך או לא, זה חשוב. לסמוך עליה באיזה נושא? שזה יעזור. באופן כללי, כן. תשמע, האמת היא שיכול להיות שזה כן יעזור, ויכול להיות שזה לא יעזור. ויכול להיות אותו דבר, זה גם יגרום לך נזק. יכול להיות שזה יגרום נזק? כן. שזה בצד של הלא יעזור. לא, שזה בצד של היגרום נזק. אוקיי, יכול להיות שזה גם יגרום נזק. נו. אז מה, אתה עכשיו דואג לי? כן. לא לדאוג לך. אז בוא נגיד שזה יגרום לנזק. נו, אז למה שאני ארצה לחשוף אותם? למה שלא תרצה לחשוף אותם? כי זה יכול לגרום לך נזק. אני רוצה לעזור לך. למה אתה רוצה לעזור לי? אתה לא רוצה שאני ארצה לעזור לך? אני רוצה שתרצה לעזור לי. נו, אז מה הבעיה? זה לא השאלה, למה אתה רוצה לעזור לי? למה אתה רוצה שאני ארצה לעזור לך? אתה מעדיף שיהיה לי אינטרס או לא? מה אתה מעדיף? מה אני מעדיף לדבר מה? שיהיה לי אינטרס לעזור לך או לא? מה אתה מעדיף? ברור שאני מעדיף שיהיה לי אינטרס לעזור. אבל אם יהיה לי אינטרס אני יכול להשיג אותו במקום אחר ואני כבר לא רוצה לעזור לך יותר. מה זה קשור לשאלה הזאת? אתה לא מבין את הקשר? אם אתה, מה השאלה שעכשיו שאלת? אתה שאלת אם אני רוצה... לא אני שאלת, אתה נשאלת. אתה שאלת? אתה נשאלת על ידי. גם, כן, אבל אתה שאלת... אני לא שאלתי, לי אין שאלה. לא, אתה שאלת, אם יש לי אינטרס... אתה חושב שיש לי שאלה. אתה שאלת אם יש לי אינטרס... אני יודע שיש לך אינטרס, אין לי שאלה. אתה שאלת אם אני רוצה, אם יש לי אינטרס, שיהיה לך אינטרס לעזור לי. או, האם אני רוצה שיהיה לך אינטרס לעזור לי. נו. אמרתי שכן. מה אתה ממשיך לשאול? למה אתה ממשיך לברור? אני לא יודע אם אני מסמוך אליך או לא, זה אמור את הדבר. אבל אתה יודע הכל, איך אתה לא יודע שאתה יכול לסמוך עליי או לא? אתה רוצה לדעת האמת? כן. אני יודע שאני לא יכול לסמוך עליך. אני רק לא נעים להגיד לך את זה בפנים, אז אני עושה את זה בצורת ספק. איך אתה יודע שאתה לא יכול לסמוך עליי? זה מה שאני יודע, זה מה שידוע לי. איך אתה יודע את זה? תקשור השירים הבאים. תקשור השירים. עכשיו, למה אני לא יכול לעזור לך שאני מדבר איתו? תגיד לי, אם אלוהים אומר לך שאני צודק, זה מספק אותך? פתאום אתה לא מרוכז, פתאום איך שהגענו להוכחה חותכת, איבדת פוקוס. אם אלוהים היה מתגלה אליך... אוקיי, אלוהים מתגלה אליי. באופן אישי. באופן אישי. לא קבוצתי אישי, ואומר לך, תקשיב, מה שאליעד אומר לך, קדוש.
אתם